نسيتي شي ميرو. وي شححتي شححتي. היי חברים, זאת שרציתם לערוץ שלי, אז אני אעשה לכם סרטון סקירה על הפלטה המהממת הזאת של ג'פרי סטאר. הראיתי לכם אותה בהול האחרון שלי מארצות הברית ואמרתי לכם שאני אעשה סרטון, אז זה מה שאנחנו נעשה היום, נשחק קצת עם צבע ויהיה סופר כיף. אז אם זה מעניין אתכם פשוט תמשיכו לצפות. אוקיי, אני הולכת להכניס עכשיו כזה קליפ של סוואצ'ים של כל הצבעים על היד. נעבור ללוק לעיניים. שיחקתי קצת עם הפלטה ומאוד התרשמתי מהצבעים. באמת פיגמנט מעולה שמתשש מאוד בקלות. הדבר היחיד שביאס אותי בינתיים זה הגוון הצהוב הזה, שפשוט גרם לעפעף שלי לראות טיפה יותר מקומט, שזה היה מוזר כי ממתי מאחרים זה לא קרה, אבל לא יודעת, כאילו ניסיתי אותו רק פעם אחת אז אני עוד לא קופצת מהר למסקנות ואולי אותו יום סתם משהו קרה, אבל אמרתי אני אציין את זה בכל זאת. וכן, אבל בכל הצבעים מהמם, הצבע הזה שהוא כזה ורוד מטלי פשוט יפהפה, גם הגוון הלבן מטלי מושלם בטירוף. וכן, האמת שבא לי לשחק קצת עם ורודים, זה גם כאילו משתלב נורא עם האריזה וכל זה. אני גם מנסה להכניס בסרטון הזה כמה שיותר דברים מהחול, כמה שיותר דברים חדשים שאני יכולה להגיד לכם כזה מה אני חושבת עליהם. עכשיו לצלליות של ג'פרי כן יש פול-אאוט, אז אני אפילו לא חושבת על לעשות את הפנים שלי לפני, כי כששיחקתי עם הצלליות כן היה לי המון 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 נשורת על הפנים. לא מטורף, לא כמו פיגמנט, אבל כן היה. ולא בא לי, אז אני מתחילה עם העיניים. אז אני קודם שמה את השייפ טייפ על כל האף-אף, וזה השייפ טייפ שיש לי עם המחזיק מפתחות של הפלמינגו, שזה ממש חמוד. ואני הולכת להשתמש בספוגית הקטנטנה הזאת שבאה בסט עם הקונסילר. אוי, זו ספוגית ממש אחלה. הצורה המרובעת הזאת קצת מאוד... יש, אוקיי, יש צד כזה עגול. אוקיי, למה עבוד עם הצד העגול? עבדתי עם הצד המרובע, זה היה קצת לא נוח. אוקיי, אבל זה מטשטש יפה את הקונסילר. אני כבר ממש לא משתמשת בספוגיות, זה הזוי. כאילו אני כל היום עם מברשת קבוקי, ובחיים לא חשבתי שאני אהיה הבן אדם הזה שמשתמש במברשות ולא בספוגית, אבל איכשהו זה קרה. אבל הספוגית הזאת ממש אחלה, אבל זה כן הרים המון מהחומר, ופתאום אני לא רגילה, כי אני ממש רגילה לטשטש עם מברשת קבוקי של סיגמה, ושאפשר לשים ממש מעט חומר והכל נשאר והכל סבבה. אני לוקחת ממש טיפה מההפקה של פנטי, הפודרה השקופה בתפזורת שלה, ממש ממש מעט, ממש בקלילות. אני כן רוצה שזה יהיה טיפה טאקי על האף-אף, כדי שהפיגמנט כן יהיה מאוד עז, אבל לא רטוב מדי. אוקיי, אני הולכת להתחיל עם המברשת הזאת של ג'קלין היל ומורפי, וזה ה-JH35, שזה מברשת שטוחה, היא כאילו קצת כזה מאוחה כזאת, פלאפית, אבל היא כן קצת שטוחה, למרות שכאילו החלק הזה יותר רחב מהחלק הזה, וכן, היא מטונפת כי השתמשתי בה אתמול כששיחקתי קצת עם הפלטה. ואני הולכת להתחיל עם הגוון Cherry Wet, שזה הגוון הזה פה, ואני אקח ממנו, ובתפיחות, פחות בלטשטש, אני הולכת לחתום אותו, יש לי פה של מברשת, אני הולכת לחתום אותו בחלק החיצוני. קודם אני בונה את הפיגמנט ואחר כך אני אטשטש. ועכשיו אני עוברת ל-JH34 של ג'קלין, שזה מברשת פלאפית עגולה עם טיפונת שפיץ, ואני עוברת לגוון בבלגאם, שזה הגוון הוורוד פה למעלה, ואני הולכת להתחיל לטשטש את המעברים של הוורוד הבוהק הזה שהנחנו עם עצם הגבה, ופשוט לרכך את החלק החיצוני. אני לא לוקחת המון צבע, זה ממש רק לרכך את זה. אני לא מפחדת ללכלך כי אחרי זה אנחנו ננקה הכל, אז זה ממש ממש בסדר. וממש בעדינות
מטשטשת ומרככת. אני חוזרת למיבשת הקודמת ולוקחת עוד מהגוון Cherry Wet, ורק עוד יותר מעצימה בחלק החיצוני, אפשרים שהפיגמנט טיפה נעלם מהטשטוש, אבל בגלל שחתמנו, הפיגמנט נורא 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 עז, ואז אני שוב חוזרת לגוון הבהיר יותר, לבאבו גאם, ומרככת עוד יותר. אני עוברת לגוון הזה שקוראים לו Raspberry, או אני מברשת עיפרון קטנה, אני הולכת טיפה טיפה להקהות בזווית החיצונית, לתת טיפונת יותר תלת ממדיות. עכשיו אני לוקחת מברשת שטוחה קטנה, זאת האמת של ביוטי גר, אני לוקחת קצת קונסילר ואני הולכת לחתוך חצי מהאף שלי. ועכשיו אני לוקחת הגוון סנאפ מהפלטה של ג'פרי על מברשת 242 שטוחה של מק, ופשוט חותמת את זה על האזור שהנחנו בו קונסילר. עכשיו אני לוקחת קצת מהגוון קאטן קאני, שזה הגוון הוורוד הזה, השמות כאילו ממש חמודים. לוקחת קצת מהגוון הזה, ואני כן אניח בחלק שבין הוורוד הבהיר והמטים, שזה כן קצת יחבר ביניהם. גורג'ס, עכשיו פשוט צריך לנקות את זה קצת. מושלם. אני עוברת לגוון Jawbreaker, וזה מה שאני הולכת להניח בזווית הפנימית. הלבן הסופר מטלי הזה, ואני קצת, אוי, שלחלחתי, נותן לעצמי ורוד בשקע. אני לוקחת שוב קצת מהלבן ומניחה בחלק הפנימי פה של העין, לבוש נקייה בלי ורוד. אוקיי, אני הולכת זריז לסיים את העין השנייה שלי ואני מיד חוזרת. אוקיי, אז זריז סיימתי את העין השנייה וגם שמתי אייליינר ומסקרה, ועכשיו אני עוברת לפנים. אני חושבת שיש בה פריימר של טארט, שמעתי לכם שזה הפריימר הכי מושלם בעולם. זה נראה ככה, זה מין משחה כזאת. אני לוקחת ממש ממש טיפ טיפה על האצבע ומתחילה לשים אליה על הפנים. באמת ש-less is more עם המוצר הזה. כשמעמיסים יותר מדי זה נהיה טיפה כבד, אז ממש ממש מעט, כי אני נוגעת ממש בקטנה ושמה על הפנים, וזה פשוט כמו קסם. אני כאילו, אני מאוהבת בפריימר הזה ברמות, יש לו ריח גם ממש נעים, ככה סייד נוט בלי קשר לכלום, ואני לא צריכה יותר כלום חוץ מהפריימר הזה. מושלם, מושלם. עכשיו אני עוברת לשני קונסילרים, אני לוקחת את הקונסילר שלי של טארט וגם את הקונסילר של ז'ווי. את טארט אני מניחה מתחת לעיניים, ואת של ז'ווי אני מניחה נקודתית על הפנים, כל מיני אזורים שאני רוצה טיפ טיפון כיסוי. אני לא שמה מייקאפ, כפי שאתם יודעות, לא אוהבת, לא רוצה, אני מעדיפה קונסילר. ואני עוברת עכשיו למברשת קבוקי של סיגמה, זה ה-F84, ומתחילה לטשטש. אני מתחילה קודם עם הפנים, כדי שהקונסילר מתחת לעיניים טיפן תתקבע, וככה יהיה לנו כיסוי יותר גבוה מתחת לעיניים, שזה מה שאני רוצה, צריך לכסות הכי הרבה. אני עוברת לפודר שלי של פנטי, ואני לוקחת את הספוגית של טארט, מעניין אותי לראות איך זה יקבע אבקה, כאילו איך זה יניח את האבקה על הקונסילר, ואני פשוט אעשה קצת בייקינג, כי אני כן רוצה שזה יהיה נורא נורא פלולס, אבל ממש קצת. אני לא שמה המון, האור שלי יבש, אני לא אעמוד בזה, אבל ממש טיפה. האמת שזה ממש אחלה לבייקינג, כי זה הצד הישר ממש מדויק, אבל אני לגמרי לגמרי לא משאירה לזה. אני כאילו מניחה את האבקה עם הספוגית וישר מעיפה. זה ממש בייקינג לייט דה לה לייט, אני לא יודעת אם זה אפילו נחשב, אבל זה כן עשה מראה מאוד מאוד פלולס לאור. ותכף אנחנו נוסיף ברונזר שלא נראה כמו רוח רפאים, אבל אני כן רוצה גם קצת באזור הזה. אני מתה האבקה של פנדי, ועכשיו עם השילוב של הפריימר של טארט, זה כאילו וואו. אז אני אסיים את הפנים ואחרי זה נחזור גם לסיים את העיניים. אני מחפשת את ההיילייטר שלי, הנה,
אני לוקחת את ההיילייטר של Maybelline, המאסטר קרום 250, שזה פשוט גוון יפהפה. ומברשת של ג'קלין זה ה-JH09, ופשוט עושה היילייטר היסטרי, כי בכל זאת יש לנו כן צבע די דרמטי על העיניים, אז חייב כזה הבום של היילייט. ואני קצת גם על הגבה. לסועמק אני לוקחת את הפלטה הזאת של מורפי, זה ה-N9, ויש בה סמקים באמת יפהפיים. ואני מברשת סומק של ג'קלין היל, אני לוקחת את ה-JH06, ואני חושבת שבא לי את הסומק הזה ביחד עם זה. ואני ממש ממש אוהבת את המברשת הזאת של ג'קלין, היא כזאת פלאפית ורכה, אבל היא כן זוויתית, שאני מאוד אוהבת מברשת זוויתית ללחיים, אבל משהו ברכות הזאת עושה את הסומק כל כך כזה פלולס, וזה ממש נראה כזה כמו אסמכה ולא ממש חומר סומק, you know? זה ממש שם את זה סופר טבעי ואיירברש. זה ממש נראה איירברש עם המברשת הזאת. הסמקים האלה של מורפי בכלל מעניינים, אבל עוד יותר, המברשת הזאת ממש ממש אחלה עם סמקים אחרים גם, לא רק עם זה. ואני מאוד אוהבת, אני חושבת הכי הרבה מכל המברשות שלקחתי מהקולקציה שלה, אני אוהבת את זאת, היא באמת חבל על הזמן. איך אני אוהבת סומק, יואו! ועם אותה מברשת של ג'קלין אני לוקחת את הברונזר הזה של מילאני, זה הסילקי מאט ברונזינג פאודר בגוון 03, וזה ברונזר מושלם, ולהניח אותו עם המברשת של ג'קלין פשוט עושה איירברש, תראו איזה יופי. אוקיי, אני הולכת זריז למלא את הגבות שלי ואני מיד חוזרת ונסיים את העיניים. אוקיי, פשוט אני כמו בן אדם כשיש לי גבות. אני עוברת עכשיו חזרה לעיניים, לקחת טיפרון השחור הזה של מרק ג'ייקובס, ואני הולכת לתחום את הקו מים התחתון. תכלס לגמרי אפשר לשים גם עיפרון שמנת או אפילו ורוד, יכול להיות ממש מגניב. אני פשוט מתה על המראה הזה. השחור, חתולי, לנצח, אני מאוהבת בה איך שזה נראה. אוקיי, ואני עוברת חזרה לפלטה של ג'פרי, ואני קודם אתחיל עם הגוון רזברי, שזה הוורוד כהה הזה, ואני לוקחת מברשת שטוחה וישרה כזאת, ואני ממש אחתום את זה על הקו ריסים. אחרי זה אני לוקחת את המברשת עיפרון הזאת, ואני אקח קצת מהגוון צ'רי וט, ויתחיל לרכך את הגוון שהנחנו לפני כן, וכמובן תכנס את הפרצוף הזה. ואז אני אקח מברשת פלאפית של ג'קלין ואת הגוון בבל גאם, ורק ממש יראה שהכל רך ומטושטש. ואני לוקחת קצת מסנאק וקצת מג'אבריקר, הגוון הלבן הזה שאנחנו בזווית החיצונית הפנימית, ואני פשוט אמשוך את זה גם קצת לחלק התחתון פה. מאסקרה כמובן, זה המאסקרה של פאט מגראט, רציתי להראות לכם גם על הריסים למעלה ופשוט שכחתי, אבל סרטון הבא, שכחתי שאני רוצה לדבר על המאסקרה הזאת, אבל כאילו ולשפתיים אני לוקחת את הליקוויד הזה של ג'פרי סטאר בגוון סלבריטי סקין, וזה באמת גוון יפהפה. הפורמולה ככה ככה, זה לא הפורמולה שאני הכי אוהבת בעולם, אבל גם לא פורמולה גרועה בכלל, אבל הצבע מושלם. תראו איזה ניוד, כאילו זה הניוד. ולסיום אני לוקחת את הספרי המקבע של ג'פרי סטאר, שזה בדיוק כמו הספרי של מורפי, פשוט בריח של תות. ריח מאוד מתוק של תות. קצת אינטנסיבי, אני חושבת שאני כן מעדיפה את המקורי, אבל אכלתי מלא ספרי. אני חושבת להגיד שהאריזה הזאת הרבה יותר חמודה מהאריזה השחורה. אוקיי, אז סיכום כזה של מה אני חושבת על כל המוצרים, הרוב היו באמת חדשים. אז את הפריימר אני מאוד אוהבת של טארט, אתם יודעות, חפרתי על זה כבר גם בהול, כבר אמרתי לכם שאני ממש ממש אוהבת את הפריימר הזה. הוא מושלם, ההיילייטר והברונזר של מייבלין ומילאני, שוב, כל פעם נעלם לי ההיילייטר, כל פעם שאני רוצה לדבר עליו. איפה הוא? הנה הוא. את ההיילייטר אני ממש אוהבת, הוא מושלם, גם הברונזר מהמם. לגבי הפלטה של ג'פרי, אני בינתיים מאוד מאוד נהנית ממנה. כמובן שעוד לא ניסיתי את
כל הגוונים, כאילו בואו, יש פה מלא. אבל אם בא לכם לראות איזשהו לוק מסוים עם הפלטה הזאת, תגידו לי ובכיף אני אעשה. אני חושבת שהפורמולה באמת מצוינת, המטים מטשטשים מאוד בקלות, הם פיגמנטים בטירוף. הם לא נהיו פאצ'י או משהו כזה מגעיל, היה לי מאוד קל לעבוד איתם, וזה באמת נראה פלולס ומאוד מאוד בוהק, מאוד מאוד רווי. המטלים מצוינים, אבל מרגיש לי שזה כבר לא מדד, לכולם יש מטלים מצוינים, תכלס המדד זה המטים. שאני חושבת שהם באמת מצוינים, פלטה יפהפייה, הפנים של הצלליות פשוט ענקיות, כאילו יש פה המון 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 חומר, והכל נראה מאוד אסתטי ויפה, השמות ממש מצחיקים, יש פה מראה ענקית, אני חושבת גדול, פלטה באמת באמת ששווה את הכסף. אם אתם אוהבות צלליות צבעוניות וכאלה, אם לא, אולי קצת פחות, כן יש פה קצת חומים, קצת ניטרליים, אבל אם אתם לא אוהבות צבע, אין לכם מה לחשוב על הפלטה הזאת, לדעתי זה פשוט לא רלוונטי. וזהו, אבל בעיקרון הפורמולה שלו מדהימה, אז אם כן בא לכם פלטות אחרות שלו, יש לו פלטה אדומה, יש לו פלטה כחולה, כן יש צבעים אחרים, אם זה לא מדבר אליכם. את הליקוויד שלו, אני ממש אוהבת את הצבע הזה, אבל הפורמולה לא הכי בעולם, כרגע זה מאוד נוח ומאוד יפה. עוד איזה שעה, שעתיים, כן התחיל להיות לי כזה מגעיל רינג כזה בפנים, שזה משהו שקצת מזעזע אותי, אבל הספרי המקבע מושלם, הריח טיפה אינטנסיבי, טיפה חונק, כן הייתי מעדיפה את השחור שיש לו ריח כזה טיפה יותר ניטרלי, אבל בגדול זה אחלה, זה בדיוק אותו ספרי. אני חושבת שהספרי עצמו, ההתזה, היא טיפה יותר עדינה, שהאמת שזה יותר נחמד מהספרי המקורי, אבל הריח כן מאוד חונק. הוא לא נשאר על הפנים, כאילו עכשיו אני מריחה את זה כי זה פה בחדר, אבל אם אני אצא החוצה אני לא ארגיש את הריח על הפנים שלי, רק כי כרגע זה נמצא פה, אבל באמת ספרי אחלה. לגבי המברשות של ג'קלין, אני חושבת שהן כן שונות מהמברשות הרגילות של מורפי, הן כן מרגישות טיפונת יותר כבדות, והמקל עצמו מרגיש טיפה יותר עבה. אני חושבת שאני הכי הכי אוהבת את המברשת הזאת של הסומק, שהיא באמת מעולה ומצוינת. היא גם, אם אני לא טועה, היא אחת המברשות שג'קלין יצרה בשביל הקולקציה שלה, כי יש פה מברשות שהן קיימות כבר בקולקציה של מורפי, ופשוט היא שינתה להם את הצבע של הידית וכל זה. למשל, המברשת הזאת קיימת בתכלס, אבל את זאת אני ממש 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 אוהבת, וממליצה עליה בחום. אם בא לכם כאילו איזה מברשת אחת או משהו כזה, אז את זאת לגמרי. וזהו, כיסיתי את הכל פחות או יותר, כן, נראה לי זה כל הדברים החדשים. המאסקרה של פאט מגראת' מעולה ומצוינת, אני מתה עליה, דיברתי עליה גם בטופ 5 מאסקרות שלי, שעלה בשבוע שעבר, לא, שעלה אתמול, חמישי, לפני המים, כן, וזה היה ממש ממש אחלה, כבר כל הזמנים התבלבלו לי, אני אומרת מי אני ומה אני. זהו. אז זהו חברים, סיימנו, זה היה הסרטון להיום, תרשימו לי למטה בתגובות מה חשבתם על הלוק שיצרתי, מה אתם חושבות על הדברים של ג'פרי סטאר, על המוצרים של מורפי, אם ניסיתם דברים שאני ניסיתי פה, אם אתם הולכות לנסות, אם מעניין אתכם, וזהו, כמובן שכולי ללחוץ לייק, ולהירשם לערוץ פה למטה, בכפתור אדום של סאבסקרייב, או להירשם כמנוי, אני אוהב אתכם המון ואני אראה אתכם בסרטון הבא, ביי!